זהבה גלאון יושבת ראש מרץ, ודני דיין לשעבר יושב ראש מועצת יש"ע, וזה ככה תמיד קשה לחזור לשיח אחרי שאנחנו עוברים על השמות ועל התמונות האלה. תראה, אני רואה את המספר באמת הבלתי נתפס, אי אפשר להכיל את זה, 40 קצינים, חיילים, נגדים, 1,000 מתושבי עזה, אנחנו רואים את ההרס, ונשאלת השאלה, האם הקבינט שהחליט על הפסקת אש ל-12 שעות, לא היה צריך לקבל את היוזמה של מזכיר המדינה קרי להפסקת אש ארוכה יותר. מי שמחליט ל-12 שעות יכול ל-12 ימים ויכול גם ל-12 חודשים. כי אחרת אי אפשר שהמבצע... אז בואי נהיה רגע קונקרטים, חברת הכנסת גלאון. אמר הקבינט, תיאורטית אני מוכן לקבל הפסקת אש לשבוע, אבל תנו לי לעבוד במנהרות. וההצעה שהעביר קרי לא כוללת אישור לעבוד במנהרות. אז זה נגיד משהו שצריך לקבל? אז בואו נדבר על זה רגע. תראה, אין ספק שאיום המנהרות הוא מפחיד ביותר. וצהל עשה פעולה ברצועה ששר הביטחון אמר לגביה. אני צריך עוד יומיים, שלושה, הוא אמר את זה כבר בשבוע שעבר. עכשיו, אם מחליטים שעושים את זה עד אין קץ, המשמעות של זה מבצע מתגלגל וכיבוש עזה ומחיר גבוה בחיי אדם. והשאלה, האם מסתפקים רק במהלך שהוא מהלך צבאי? אבל אני זוכר, רק תן לי רק להשלים את המשפט. האם מסתפקים במהלך שהוא רק מהלך צבאי, או שכל הדבר הזה שאנחנו יודעים לו עכשיו, המחיר הכבד, אתה גם נותן לו היבט מדיני ומנסה למנף אותו להיבט מדיני? אותך ואת חברייך במרץ. כן. בשבוע שעבר, כן. אומרים שהכניסה הקרקעית לא הייתה לצורך ולא היה צריך ללכת עליה. אני רוצה להזכיר לך שראש הממשלה חשב שלא היה צריך ללכת. ראש הממשלה בסופו של דבר כן נכנס לרצועה והורה לכניסה לרצועה, אז מבחינתך מלכתחילה לא היה צריך לבצע את הפעולה הזאת נגד המנהרות עכשיו. אני אגיד לך מה אני חושבת. אני חושבת שיש עוד דרכים להתמודד עם הטרור, ואת הטרור אי אפשר לנצח רק בהפצצות מהאוויר ובפעילות קרקעית. ואני חושבת שזו הייתה הזדמנות למקסם עד כמה שאפשר את ההזדמנויות לאבו מאזן ולא לחזק את החמאס. ובאופן הזה, החמאס לא עוצר. תראה, החמאס לא עוצר, ויש כאן בתים ממולכדים. החמאס רצה שישראל תיכנס לעזה, ישראל נכנסה לעזה, ישראל משלמת מחיר כבד. לכן... השאלה אם עכשיו אנחנו מפסיקים את האש, במצב שקורא לו ראש אמן לשעבר טקו אסטרטגי, אנחנו לא יוצרים נזק לטווח ארוך. השאלה... ומזמינים את הסיבוב השאלה, הבא. השאלה, נדב, מה יהיה בעוד חצי שנה, שנה? את המנהרות, אם לא יהיה כאן מהלך מדיני, שייתן תמריצים כלכליים עזה, באמצעות אבו מאזן, ולא יפתחו את המצור, אתה מייצר מוטיבציה נוספת לטרור. זאת אומרת, בעוד חצי שנה, הרי בונים מנהרות חדשות. הרי אתה לא יכול להילחם בזה רק בכוח. ולכן, אני אומרת, אחרי 40 חיילים הרוגים, קצינים וחיילים, יש רגע שצריך להגיד די. קודם כל, אם אתה רוצה לענות ישירות לזה, אני חושב שבדיוק ההפך מה שחברת הכנסת גלאון אמרה, זה לא עד אין קץ, זה עד קץ. עד קץ, קודם כל, המנהרות. והרעיון הזה שאנחנו אומרים 12 שעות למדנו 12 חודשים ואנחנו נסמוך על זה שהחמאס בינתיים לא יעשה, לא יירה טילים על ישראל. תכף מואב ורדי ייכנס וידווח לנו שיש סיכוי לא רע שהפסקת האש הזאת תוארך בעוד 12 שעות עד מחר ב-8 בבוקר. 12 שעות באמת הם לא הדבר הקריטי, בתנאי שצהל קובע תקדים, וזה אני לא יודע אם מתבצע, אני מאוד סקרן לדעת אם מתבצע, בתנאי שצהל וישראל קובעים תקדים, שבזמן הפסקת האש ממשיכים לפוצץ מנהרות. אם לא, זאת טעות אסטרטגית להסכים לדבר הזה. אם נקבע תקדים שבהפסקת אש צהל ממשיך לפעול נגד המנהרות, אז אין שום בעיה להפסיק את האש גם ל-12 שעות נוספות. כרגע לישראל יש אינטרסים ביטחוניים ברצועת עזה. חיסול המנהרות ופירוק מערך הטילים. את חיסול המנהרות צריך להשיג עכשיו בכוחות עצמנו. התחלנו את המלאכה הזאת, חייבים לסיים. בעניין הטילים, יכול להיות שאנחנו נוכל לעשות את זה. חברת הכנסת גלאון מכניסה פה לתמונה משום מה את אבו מאזן, אני לא מבין מה הוא רלוונטי לכאן. ודאי שהוא רלוונטי. הוא בלתי רלוונטי לחלוטין. ודאי שהוא רלוונטי, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך, נדב. גלעד ארדן היה אצלנו השבוע בשידור, השר ארדן שהוא חבר בקבינט, ואמר, יכול להיות שההסדרה הזאת, הפנים פלסטינית, היא משהו שבדיעבד כן יצטרך לקבל אותו, כי זה יאפשר שליטה של אבו מאזן בעזה, ולא של חמאס. אני אגיד לך, נדב. בניסיון הזה להמליך מלך מלאכותי על מדינה ערבית או על ישות ערבית כבר ראינו. זה נקרא, הוא לא מלאכותי, הוא יורד רשות הפלסטינית. הוא מלאכותי כי הוא גם ג'מאייל היה לבנוני, וזה נכשל כישלון חרוץ, כי הוא נתפס כמי שהובה על כנפי הטנקים של צהל. אם אנחנו חושבים שאנחנו נביא את אבו מאזן למוקטה, ובכלל לממשל בעזה, מדבר את חברת הכנסת גלאון על ההרוגים, ודאי שזה כואב לכולנו, אבל אנחנו הרוגים בשביל להמליך את אבו מאזן, זה נועד לכישלון מראש. לנו יש אינטרסים ביטחוניים. אז איזה הסדרה יכולה להיות? ההסדרה היא פשוטה מאוד.
חיסול המנהרות על ידי צהל, זה כבר חייב להסתיים על ידינו, אי אפשר לחיות יום אחד בנחל עוז ולא זה, ואחר כך את מערך הטילים, פירוקו, אלה שום בעיה שייעשה בדרך דיפלומטית, בתמורה לשיקום עזה. זאת צריכה להיות הנוסחה ואין בלתה. ואנחנו, אבל כמדינה, אני אתן לך, אבל אנחנו כמדינה מוכנים שהחמאס ימשיך לשלוט שם גם אחרי המבצע הזה? זה לא ענייננו. לא עדיף לנו שאבו מאזן יהיה שם? לא עדיף לנו שאבו מאזן יהיה במעבר ברפיח? זה לא ענייננו. מי ישלוט על הפלסטינים זה לא ענייננו, זה עניין של הפלסטינים. אני לא מציע לעצמנו להיכנס למדמנה הזאת. האינטרס שלנו הוא פירוק עזה מנשק. ברגע שלא יהיה להם נשק כבד, לא יהיה להם טילים, מצידי שהם שלוט שם השח הפרסי. להציע הצעה כזאת של פירוק עזה מנשק, אני הראשונה שחותמת. שאלה אם זה ריאלי, ומהדברים של דני דיין, אבל בעיקר מהדברים של דוברי הממשלה, מתברר שאין אסטרטגיית יציאה מהמבצע הזה, והחשש הגדול שלי נדב שהולכים למבצע מתגלגל, שבסוף יחייב את כיבוש עזה, אף אחד לא רוצה רק... אבל תראי, חברת הכנסת גלאון, אף אחד לא רוצה ואפילו, ובאמת אי אפשר להגיד על ראש הממשלה ושר הביטחון... גם ראש הממשלה לא רצה לקדש פיסה... הם מאוד לא ששו אלי קרב בסיפור הזה, אבל יכול להיות, רגע, חברת הכנסת גלאון, יכול להיות... הרי אנחנו רואים, התחילה פעולה אווירית וחמאס אמר אנחנו לא רוצים הפסקת אש, והתחילה פעולה קרקעית וחמאס אמר אנחנו לא רוצים הפסקת אש. אולי עד שחמאס לא הרגיש את החרב מונחת לו על הצוואר, ואני לא יחשוש עודף או לא יחשוש שעוד רגע כוחות צהל מגיעים אליו במרתף של שיפה, אז הם לא הסכימו להתקפל. אני רוצה להעיר בהקשר הזה שתי הערות. קודם כל, זאת כנראה שיטה, אבל מתברר שהשיטה הזאת לא כל כך עבדה. היא לא עבדה בכל הסבבים הקודמים, וחזרנו לאותה נקודת מוצא, רק במחיר כבד. בסבבים הקודמים לא נכנסנו. עופרת יצוקה נכנסנו. לא ניסינו לכבוש מחדש את הרצועה. אבל נכנסנו, וזה גבה מחיר דמים, והמחיר דמים הפעם הוא כבד ביותר. צריך לזכור את זה, הוא כבד ביותר. ולכן אני אומרת, מה בסוף האינטרס שלנו? מה שמטריד אותי זה שמה היום שאחרי, לאן אנחנו הולכים ביום שאחרי? אני נפגשתי עם ראש הממשלה נתניהו, אמרתי לו, תן הזדמנות לממשלת הפיוס הפלסטינית. תמיד הם מגיעים למסקנה מאוחר מדי, אבל כרגע בנקודת הזמן הזו... מה הוא אמר לך? לא, זה היה בימים שחיפשו את הרוצחים של שלושת החטופים. אוקיי. לפני הפעולה. וגם לפני זה... כי עכשיו אנחנו כן שומעים קולות בממשלה שמדברים על צ'אנס לממשלת הפיוס הפלסטיני. ולכן, גם אם מגיעים מאוחר מדי למסקנה, טוב מאוחר מאשר אף פעם, חייבים לחזק את אבו מאזן כגורם ממתן. צריך לתת תמריץ למתונים, כי אם אנחנו לא ניתן תמריץ למתונים, אז מה אנחנו עושים? לא, אבל את יודעת, אני מוכרח להגיד על זה, מה שאתם מדסקסים כאן זהבה, מה שאתם מדסקסים זהן, זה בדיוק מודל חיזבאללה בלבנון. ממש לא. זאת אומרת, יש ממשלה בלבנון שחיזבאללה הוא חלק ממנה, אבל חיזבאללה גם שומר לעצמה לראות זכות לראות על אבו מאזן או שליחו, אבל חמאס ימשיך להיות על ישראל. אני אגיד למה, אני רוצה להעיר שתי הערות למה זה לא דומה. קודם כל, דני דיין שייך לאלה שרוצים את מדיניות הבידול, טוב להם שיש עזה לחוד והרצועה לחוד והם לא רוצים. אני חושבת שזאת הזדמנות לייצר מצב של קשר בין הרצועה לגדה, אבל למה זה לא דומה? לבנון היא מדינה ריבונית. עזה היא לא מדינה ריבונית, ולחיזבאללה וללבנונים יש מה להפסיד אם יהיה שם משהו. זה לא אותה סיטואציה. ולכן אני חושבת שראש הממשלה, שחשבתי שהוא מכיר במגבלות הכוח, שבניגוד לאהוד אולמרט קודמות, יודע שהלך במדיניות הזאת, אני שומעת את ליברמן, בא לבית, השתגע, בואו נפציץ, הלך באופן מתון יותר, אבל מצא את עצמו נגרר ממהלך למהלך שהוא בעצמו לא התכוון להיות שם. ולכן זאת רגע, זה רגע של מפנה. בנקודת הזמן הזו, היום, כשיש אופציה להערכת הפסקת האש, הקבינט לדעתי צריך לגלות אחריות, ולא רק שיקולים שהם לא תמיד רק שיש שם שרים ענייניים, אין ספק בזה, וראיתי אחד מהם שצריך להיות פה עוד מעט, אנשים עם שיקולים ענייניים. שי, יעקב פרק. לא כל השרים שם בעלי שיקולים ענייניים. אז בואו. ולכן צריך להתעשת, וזה הרגע להגיד מה אנחנו עושים שם. טוב, בקצרה, אתה תומך בכיבוש הרצועה כמו שאומר ליברמן למשל? אז אני אגיד, המטרה היא חיסול מערך הטילים של, פירוק מערך הטילים של החמאס. אני מקווה שאפשר לעשות את זה בדרכים מדיניות, דיפלומטיות, ואני מעדיף שיעשה ככה. אבל אם לא, לא תהיה ברירה, אלא לעשות את זה לידי חיילים. טוב, אני רוצה, לפני שאני מסיים איתכם, התייחסות של שניכם, כי גם קראתי איזושהי התייחסות שלך באחת הרשתות החברתיות, להשלכות ארוכות הטווח של מה שאנחנו רואים כאן על השיח הישראלי. נתחיל איתך דני. כן, אני חושב שמה שהתחיל כמבצע קטן מתגלגל הופך למשנה תודעה בחברה הישראלית. אני רוצה להגיד לך נדב, מי שבאמת חושב שהחמאס ירה עלינו טילים בגלל שלא היה לו כסף לשלם משכורות לפקידים שלו, אז הוא אדם שקורא כנראה את ההיסטוריה במשקפיים של עיתון. אבל מי שמבין שהם פותחים במלחמה כזאת כאשר המטרה היא
לשחרר את אשדוד ואת צפת, אז הוא קורא את העיתון במשקפיים של היסטוריה. אני חושב שהתובנה הזאת, אמר איזה שיפר פה לפני שלושה שבועות, ואני לא, באולפן הזה איתך, ואני לא לגמרי הבנתי למה הוא מתכוון. אמר, יכול להיות שאנחנו נמצאים בפתחה של מלחמת השחרור 2 שלנו. ויכול להיות שאני רואה את התגובה של ערבי ישראל, את דגלי אשף מתנוססים בכביש ורדה. זה ראית גם בשנת 2000. לא, בדרכים אחרות. נכון, גם שנת 2000 הייתה קריאת... גם שנת 2000 הייתה קריאת התעוררות, נכון. טוב. אני חושב ש... לא, אני לא אומר שזה ישנה דפוסי הצבעה, ממש לא מוריד את זה לרמה הזאת. אבל זה משנה תודה, אנשים ירד להם הסימון על מה הסכסוך הזה. אני שומעת ואני לא מאמינה למשמע אוזנה, אנחנו מדברים על מלחמת שחרור, מה זה הפרנויה הזאת? אנחנו במדינה ריבונית שיש לה את הצבא הכי חזק כאן באזור, שתראה מה אנחנו עושים, על מה אנחנו מדברים בכלל? אתם מכניסים אנשים למצב תודעתי שאחר כך מקבע המציאות. אני רוצה לדבר רגע על מילון מונחים. לא, אבל אני רוצה להחזיר אותך לראש הממשלה, שאמר למזכ"ל האום השבוע, על איזה משא ומתן אתה רוצה שנדבר עם החמאס? חמאס לא מוכן להכיר בקיומנו בשום מקום בארץ הזאת. בוא רגע נסדר מילון מונחים. חמאס הוא ארגון טרור, אין חולק על זה. חמאס לא מכיר במדינת ישראל. חמאס צריך להיות במצב שלא יהיה לו אינסנטיב לטרור, ואנחנו צריכים להיות במצב שהסתה במדינת ישראל, כנגד כל מי שלא חושב עם הקונצנזוס ולא הולך עם הזרם, הסתה זו חייבת להיפסק, ולמנהיגי ציבור יש אחריות. אוקיי, זהבה גלאון ודני דיין, אני רוצה בשלב הזה להודות לכם, בואו נקרא.